המורה שרה והמורה רחלי חשבו שזה מסיבת סיום. עשו פה חזרות מפסח, אני שומעת, יש פה כל היום שירי חתונה וכאלה. אז אני מאמינה שזה יצדיק את עצמו. אז אנחנו נראה את הטקס בצורה יפה, מסיבה מכובדת, אתם יושבים ככה. עדן. זה הפתעה, אתם יושבים ככה. או, ירושלים, שהייתי לפני גיל ברמית, ולקחה אני אביש. יחיד המחיר שאוב נתון בירושלים. עד ירושלים וחולית. אבא העמיד אותנו עד על אחד. הבתים הצופים מלעיר העתיקה. בבת לגרות ראינו פיסה קטנה של כותל. רואים ילדים? הוא אמר לנו. שם, זהו הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו. הלוואי שפעם נוכל לקשת ולבד בו, כסף בגעגוע. בשנת 1997, תשכ"ז, פרצה מלחמה בין ישראל לבין שכונותיה הערביות, מלחמת ששת העמים. המצב בחזית הירדנית היה קשה, ובין חיילי צה"ל לבין הירדנים נערכו קרבות עקובים מדם בירושלים ובסביבותיה. גם בחזיתות האחרות, מול מצרים וסוריה, נערכו קרבות עזים שמחירם היה כבד מאוד. כעבור שעות רבות של לחימה, היו חלקים גדולים בירושלים בעלינו, והחיילים כתרו את העיר העתיקה, אך עדיין לא נכנסו אליה. Thank you.
של עולם, כולם נעים, כולם רואים, קרא לשערים שאומרו דבריהם, כך תוכל לבחור את השער שמהן וכנסו החיילים. ביי.
הקדש ברוך הוא. פס שער יפה ואמר. אלוקים, ממני יש שתי דרכים, אחת לחברון ואחת ליפו. ממני כדי שיכנסו החיילים, ואני אשמור עליהם. איזה כיף שער שכם, יצבא. אמר שר הפרחים. אמר השר מערבי חנה. נתן האלוקים את הרשות לשער האריות, פתח את פיו ואמר. Thank you.
גבעת הצנחנים, פרצו לעיר העתיקה ונכנסו אליה דרך שער האריות. חיילים שמעולם לא נגעו באבני הכותל, נגעו בהן עתה בהתרגשות. דגל ישראל נתלה על הר הבית, ופניהם של כל החיילים הקשוחים התמלאו דמעות. מפקד הכוחות מוטה גור הודיע במכשיר הקשר, הר הבית בידינו, עבור, כל הכוחות חדלש, עבור. ואני מודה להשם שבכל זמן ועת נוכל להניע את הרכב ופשוט לעלות לירושלים, לבקר בה ולנשק את אבני הכותל המערבי. Yerushalayim ki yukha, kilu hakolu habi hakolu.
נזדקק עוד לשומרים, לא נזדקק עוד לשומרים. כן, כן, מיכל עמס בכיתה, מיכל עמס, כשלמדנו לדקלם על חומותייך ירושלים, הפקדתי שומרים, שיום יגיע ואחד מהם, שיום יגיע ואחד מהם, שיום יגיע ואחד מהם. כן, כן, מיכל עמס בכיתה, כשלמדנו לדקלם על חומותייך ירושלים, הפקדתי שומרים,